אני מדודי פטימר, חוקר מוזיקה, פזמונאי, חבר אקום, עיתונאי, שדרן ואיש תקשורת. שלום דודי. שלום עדי, שלום פריאל. דודי, כשאני אומר אריק איינשטיין, באיזה מקום זה פוגש אותך? מה עולה לך לראש? קודם כל, צלילי ילדות, זיכרונות ילדות. כשהייתי ילד, אמי נהגה תמיד להשמיע לי, לשמוע בעצמה, קסטות של אריק, קסטות, אז היו קסטות של אריק איינשטיין. התקופה שלו מגשר הירקון, מהחלונות הגבוהים, קריירת הסולו כמובן, הסרטים שלו, גדלתי עליהם כמו גדולים, זה מזכיר לי זיכרונות ילדות של בית הספר, שכל הכיתה הייתה מצטופפת לראות את אריק עושה חיקויים של מאפיונר איטלקי, שזה היה בכבלים כבר, או של כל מיני מערכונים שעושה עם מושונוב, זה היה כאילו חלק בלתי נפרד מהחיים שלי, מהתרבות שגדלתי עליה. קודם כל דמויות, כמובן, מחמוד רססיה, היורק לרוחק. למעשה אריק התחיל כשחקן תיאטרון בלהקת הנחל, הוא שיחק שם בתוכניות כמו עד 120, צריך לחיות, לא לצאת מהכבלים, לא לצאת מהכלים, ואחרי השחרור הוא שיחק בתיאטרון הסאטירי, או בתיאטרון האוהל, או בהבימה. מה לדעתך גרם לו לזנוח את במות התיאטרון והמשך להמשיך לקריירת מוזיקה וקריירת משחק בקולנוע? המוזיקה משכה אותו יותר כי הוא ראה שזה תופס לו יותר, אתה יודע, שחקנים יש הרבה. זמרים אין, לא היה אז, באותה תקופה, במדינה הצעירה שלנו, לא היו הרבה זמרים, והיה לו קול חם, קול שהקהל אהב, ואני משער שזה נגרר יותר, כי אחרי, בהצגות, כמו בעיר מלדוס, שהוא עשה בתיאטרון, הוא שר קצת, תל אביב הקטנה הוא שר קצת, ואז בא גשר הירקון, באה לו הזדמנות לפתח את הקריירה כזמר קצת, והוא ראה שזה תפס יותר, ובא ביקוש יותר לשירים, פסטיבלי הזמר, שם הוא כיכב, מקום ראשון, אז אני משער שהוא נסחף לדרך זה, אבל הוא לא נטש את זה בסרטים שראינו, במציצים, בעיניים גדולות, וכל מיני סרטים שהוא שיחק, הוא עדיין השאיר את האריק השחקן. אבל הוא הבין שחד משמעית הוא נועד להיות זמר אולי. אפשר להסביר את זה בדיוק. כי גם בשירה שלו, סוג של משחק. אתם רואים את הבעות פרצוף שלו בקליפים הישנים, הקליפים החדשים. הוא משחק, הוא מגיש שיר כמו שהוא מגיש מונולוג בתיאטרון. הוא לא שר שיר כרוקר בועט או כסחיסטי. הוא מגיש את השירים שלו, וזה סוג של משחק. אני משער שעדיין הוא נשאר בעולם המשחק. במובן מסוים. איך היית מתאר את הדומיננטיות של אריק איינשטיין בשינוי שעבר על המוזיקה הישראלית בשנות ה-60, דרך להקות הקצב של ה-60s, תקופת הרוק אנד רול ב-70s, וממש עד היום שבו הוא החליט להפסיק עם ההופעות הציבוריות? שמע, אריק התחיל בלהקת הנחש, שזה סי, מעוז, הציוניות, הפטריוטיזם, שירי הקרודיון, שירי המגל וחרב, נרצה לקרוא לזה, והוא למעשה ליווה את כל השלבים האלה של המוזיקה הישראלית. בגשר הירקון הוא כבר יותר ניחוח שנסונרי כזה, שירי פולק ישראלים כאלה, אבל ברגע שבאמצע שנות ה-60 הוא שמע את הביטלס, והבין שמשהו פה בוער לו בלב, שהוא חייב להוציא אותו, ככה הוא גילה את הרוק אנד רול למעשה, אז הוא כבר החליט ליצור את המוזיקה הזאת שהוא שמע מחול בעברית, שזה משהו פורץ דרך, משהו שלא עשו עד אז בארץ. זה התחיל עם החלונות הגבוהים, המשיך עם האלבומי הסולו שלו כמו פוזי, השבלולים, הצ'רצ'ילים ושלום, ובשנות ה-70 הוא חזר אחורה לתקופה שהוא שר בשעות הקטנות של הלילה, נגיד, בתחילת הדרך, אחרי הלהקה הצבאית, ועשה את התקליטים של ארץ ישראל הישנה והטובה. זה כאילו הייתה לו הרפתקה כזאת של רוק, ואז הוא חזר קצת לתקופה של השירים היותר מתונים, יותר ארץ ישראל היפה, יותר פטריוטיזם כזה, שירי אהבת הארץ, וכשהוא הסתגר אז הוא שוב חזר לרוק אנד רול. רק הפעם ביותר רוק ביניים כזה, כמו אוהב להיות בבית, שזה... לא הייתי מגדיר את זה תוסס כמו מה אתה עושה כשאתה קם בבוקר, אבל עדיין זה סוג של רוק אנד רול, ואז הוא כבר הגיע גם ליוונית איכשהו. כאילו הוא תמיד חיפש את הסאונד החדש, חיפש להמציא את עצמו מחדש, וכך הוא דיבר לקהל, לכל רבדי הקהל, אשכנזים, מזרחים, עולים חדשים, צברים, ככה הוא דיבר לכולם, דרך המוזיקה שלו. כיום שתי בנותיו של אריק איינשטיין הן חוזרות בתשובה שנשואות לשני בניו של אורי זוהר, חרדים גם כן, אבל הכל מתחיל כבר מאז
הנקודה היא, הגרעין היה שם ב-77, כשהחבר הוותיק ואחד היוצרים מוכשרים בישראל, אורי זוהר, מחליט לחזור בתשובה. איך המהלך של אורי משפיע על אריק, הן מבחינה מקצועית כמוזיקאי, והן מבחינה אישית כשאחד החברים הטובים שלו מחליט לשנות את צורת חייו? תשמע, בפן הזה אני לא יכול לענות לך לתשובה מהימנה מדי, כי אתה יודע, אפשר לדעת מה עובר במוחו של בן אדם, אבל אני חושב שמבחינת המוזיקה זה לא כל כך השפיע עליו, זה יותר התקופה השתנתה. הוא הבין שתל אביב שהייתה כשהוא היה צעיר ויפה, במרכאות, נשאר יפה עד יום האחרון, אבל כשהוא היה צעיר ותוסס ופרוע, תקופה של שבלו, לול, כל הסרטים האלה, עם השותף שלו, שהם היו שני רווקים כאלה, שכביכול רווקים, כאילו בתדמית, איפים, מגניבים וזה, הוא הבין שתקופה תמה, ואז הוא התחיל להתבגר, פתאום הוא לבש גם, התחיל ללבוס סוודרים של דוד כזה, והתחיל לשיר שירים יותר עמוקים, יותר עמוקים מבחינת המשמעות שלהם, מבחינת המילים, יותר מלנכולים אפשר להגיד, וזה בטח, לא יודע אם זה השפיע עליו החזרה בתשובה של אורי, אבל אני בטוח שהוא הבין שהוא צריך, שהוא עובר תהליך של התבגרות, שהוא צריך להתאים את עצמו לזמנים האלה, וזה חלק אחת מההשלכות האלה, זאת המוסיקה דרך השירים שהוא כתב בעצמו ושכתבו עבורו אחרים. אז אי אפשר באמת לדעת עד כמה החזרה בתשובה של אורי השפיע, אבל זה משפיע, אני משאר כמו כל בן אדם שחבר הכי קרוב שלו עובר לצד השני במרכאות, עובר לאמונה אחרת, מתחיל להיות שונה מהבן אדם שהכרת לפני כן, שגדלת איתו, אז זה השפיע עליו בטח בפן החברי, אבל לא יודעת כמה זה השפיע עליו בפן האישי, המשפחתי אפשר להגיד. דודי, אתה הזכרת ככה בקצרה מקודם את העובדה שאריק בתקופות האלה של שנות ה-80-90 התחיל קצת להתלבש אחרת, היה טיפה יותר דוד חביב, מבוגר אחראי, סבא חביב, הוא גם הוציא קלטות לילדים. איך אתה חושב שהאקטים האלה עזרו לו לבסס את המעמד שלו כמבוגר האחראי של הזמר הישראלי? כי דבר ראשון, הוא דיבר יותר למגוונת רחבה של אנשים, של שכבות חברתיות, אם זה ילדים, אם זה בוגרים. האנשים שגדלו עליו, על השירים שלו בתקופת להקת הנחל, בתקופה של גשר הירקון, החלונות הגבוהים ושנות ה-70, תחילת שנות ה-70 יותר נכון, אז הם כבר הפכו להיות הורים בעצמם, ככה שהם חינכו את הילדים שלהם על השירים שהם גדלו, וככה אריק הפך להיות זמר של כולם. מה שאי אפשר להגיד על זמרים אחרים, אני לא אתן דוגמאות כי זה לא רלוונטי, אבל שהתקבעו בתודעה, נצרו בתודעה כזמרים של סגנון אחד, של גוון מסוים, של מגזר מסוים של אנשים. אריק שר הכל, הוא נגע בכל סגנון אפשרי כמעט, ובגלל זה הוא דיבר לכולם, והוא היה כאילו, כולם הרגישו שהוא חלק מהם, חלק מהפסקול שלהם, וכל אחד אימץ אותו בדרכו שלו, בשיר כזה או אחר. ולכן כולם אהבו אותו גם, אני משער. הוא היה, מלבד שהוא היה עממי ומדבר לאנשים בגובה העיניים, לפי מה שראינו בראיונות טלוויזיה, אבל יותר דרך המוזיקה שלו, הוא לא הגביל את עצמו בשום סגנון אפשרי. התקשורת גילתה כלפי אריק אטימות מסוימת. ייתכן והיא עשתה את זה סוג של האנשה בגלל שהוא לא נטה לשתף איתה פעולה, אבל בואו נגיד זה ככה, אתה חושב שהקמפיין שאתה מוביל אותו כיום, קמפיין אני עדיין שר של אומנים ותיקים, הוא היה מצטרף לזה? אריק ספציפית, אני לא בטוח שהוא היה מצטרף לזה, כי אני משער שהבעיה פה הייתה יותר אתה יודע, יחס התקשורת אליו, כי התקשורת עדיין השמיעה אותו פה ושם, השמיעה בעיקר שירה והישנים, אבל זה נושא שכל האמנים הוותיקים חווים אותו, והוא היה ראוי מאוד להצטרף לפרויקט הזה, אם הוא היה מסכים כמובן, אבל הוא אישית, נראה לי שהיה פשוט כל כך מאוכזב מהתקשורת, או מכל העניין הזה של צביעות תקשורתית, אתה יודע, אינטרסים, עיתונות וזה, צהוב, שבשום מצב עדיף להסתגר עם עצמו, ולא לשתף פעולה אף אחד בנושאים כאלה. בדיוק ראיתי לפני איזה כמה ימים, במקרה הייתי בחדר כושר, הייתי בטלוויזיה, אז לא זוכר איזה תוכנית או מה, בחור צעיר שמנסה לארגן איתו רעיון לרדיו. והוא הגיע לכל החברים של אריק, הגיע אפילו עד אריק הביתה, בשלב המסוים לפני שאשתו סימה פתחה את הדלת, הוא עצר את עצמו וחזר עם הזנב בין הרגליים, אבל עדיין כאילו אריק היה כל כך מסתגר וכל כך נגד העניין הזה של
שידברו עליו, נגד העיסוק בתפל, אלא בעיקר התמקד בליצור מוזיקה, בלהוציא מה שהיה לו על הלב, כל הדעות הפוליטיות, הדעות החברתיות, כל החוויות שעוברות עליו בפן האישי, להוציא אותם דרך השירים, והוא נתן למוזיקה לדבר, הוא לא רצה שאחרים ידברו על אם אריק יוצא מהבית, לא יוצא מהבית, מה הוא אוהב, מה הוא לובש, כל הדברים האלה. ברור שזה, כאיש תקשורת אני אומר לך שזה משפיע, כשאמן לא משתף פעולה עם כלי תקשורת כזה או אחר. יש אמנים שאתה יודע כבר מראש שהם לא משתפים פעולה, כמו שאריק היה, אבל ברור שזה פוגם גם בקריירה ובחיבוק הזה מהתקשורת, שגם חיבקה אותו, כי הוא קיבל פרס אקום או מפעל חיים כלשהו בשנותיו המאוחרות, ועדיין הוא לא בא לקחת את זה. זה סוג של, הוא ירק לתקשורת בפנים, אבל מצד שני התקשורת גם ירקה בפנים, סוג של, אני משער. דודי, במחשבה לעתיד, איך החברה הישראלית לפי דעתך תתפוס את אריק? כעוד זמר בראשית דרכה של המדינה, כאחד מענקי הזמר העברי או כגדול בכל הזמנים? כאחד מענקי הזמר העברי, כי אתה יודע, גדול בכל הזמנים זה אינדיבידואלי, יש כאלה שאוהבים אותו יותר, יש כאלה שאוהבים אותו פחות, זה תלוי בבן אדם. כאחד מענקי הזמר העברי הוא ללא ספק, כי הוא תרם חלק בלתי נפרד מהפסקול הישראלי שלנו, הוא מגדל עדיין שירה מגדלים דורות על גבי דורות, בבתי ספר מלמדים עליו, על שיריו, וזה כמו מורשת שתמיד צריך לשמור את הגחלת שלה, גם בעוד 50 שנה. אדון שוקו הולך לבקר חבר שלו, אדון שוקו אחר, הוא מצחצח.